תקיפות מיניות ואלימות במגזר הבדואי מלוות בעיקר בבושה, קשר שתיקה ופחד. למרות שבמסלן מכשירים נשים בדואיות לסייע לנתקפות, הנשים שבדרך כלל מושתקות ומאוימות מעדיפות להיחשף ולשתף דווקא נשים יהודיות דוברות עברית. כתבתו של אחמד אבו סואס. אהנן ומסלן, כשנציגה יהודיה במרכז לסיוע לתקיפה מינית מקשיבה לנפגעות מהמגזר הבדואי, התוצאות מדברות בעד עצמן. סיפור נישואיה של א' שנגדעו לאחר 3 חודשים באלימות קשה, ממחישים את הצורך בשירות החדש הזה. הייתי נשואה לאחד מהמשפחה שלי, אני התחתנתי איתו בכוח אפילו, בכוח, יעני, גם המשפחה שלי הרביצו לי, גם הוא נרים עליי מכות ו... מרוב שהוא מרביץ לי תמיד ונותן מכות וזה, אני לא יכלתי לחיות איתו. א' שהתחתנה בגיל 16 על מנת לברוח מצאת עצמה בגיל צעיר גרושה. המכות שקיבלה יום יום מבעלה, רק שבוע אחד אחרי החתונה, הפכו את יריח הדבש לסיוט. אני ברחתי אצל סבא שלי, 7 שנים הייתי אצל סבא שלי, גרה בבית שלו. הוא היחידי שהגן עליי. מהמשפחה ומהבעל. במשך 7 שנים נשארה א' במקלט שיניק לה סבא עד שנפטר. בכל הזמן הזה עדיף על אשתוק כמיטב המסורת הבדואית. יש הרבה נשים שחוטפות מכות מהבעלים, מהאבא, מהאחים, מהמשפחה. זה מלא. כן. פשוט מאוד... אין להן לאן לפנות. לאחרונה נפתח במסלן קו חם למען הנשים הבדואות בדרום, שבו דווקא נציגה יהודיה יושבת לשמוע את מצוקותן. תמיד היו לנו קשיים בניואנסים של עזרה. בחורה בדואית שמדברת עברית היא תמיד מעדיפה ומבקשת לדבר עם מישהי שלא בדואית ולא ערבייה. כשהיא מדברת איתי יש הרבה פחות חשש. יש פחות חשש שאני מכירה את הבעל שלה. יש פחות חשש שהבעל שלה מכיר אותי, או אח שלה, או אבא שלה. מאז פתיחת השירות המיוחד, מספר הפניות של הנשים הבדואות עלה באחוזים גבוהים. במסלן מקווים שזה יגרום לנשים מהמגזר להרגיש בטוחות, לפתוח את הפה.